בוקר טוב לכולם, יום רביעי, תשעה עשר במאי, השעה עכשיו רבע לשמונה בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים ותחזית גלים. אז חברים, יש לנו גלים נמוכים הבוקר, בגובה 20, 20 פלוס, ים מסודר, נקי, ללא רוח. גלים טובים לסופטים, סאפים, מי שרוצה להתאמן, להשתעשע קצת עם הגלים הנמוכים, אפשר לרדת לגלוש. כמובן יש להפעיל שיקול דעת עקב המצב הביטחוני. בהמשך היום הים במגמת ירידה עם רוחות צפון מערביות, צפוניות, שינשבו בשעות הצהריים והערב ויהרסו את הים לגמרי. מחר, יום חמישי, גלים נמוכים מאוד של עשרה סנטימטרים, וביום שישי כבר לא צפויים לנו גלים. ביום שבת הים במגמת עלייה, וכנראה שבשעות הצהריים והערב יהיה כבר ניתן לגלוש עם רוחות מערביות, לא ים הכי מסודר. ביום ראשון אנחנו מדברים על תופעה קצת חריגה לתקופה הזאת של השנה, גלים בגובה מטר. אם זה באמת יתממש, הולך להיות ים גבוה וחזק. אני כמובן אמשיך לעקוב אחרי זה ולעדכן אתכם, אתם מוזמנים להירשם כמנויים לערוץ. זהו חברים, שיהיה לכולם יום טוב.